במשרד הבריאות מפנים את האצבע המאשימה כלפי החוק שמחייב לצאת למכרזים במקרה של הפרטת שירותים ציבוריים. אי-תלותנו ועצמאותנו שומרות עלינו ועל הקופה הציבורית. את ירון זליכה, מי שהיה ממונה בדיוק על ההיבטים האלה כחשב הכללי במשרד האוצר, התירוצים הללו מרתיחים. עד כדי כך חוסכים כסף שמוכנים להפקיר חזית כל כך רגישה כמו קורונה? צריך להבין שחוק חובת המכרזים לא מחייב אותך לרכוש את המוצר או את השירות במחיר הכי נמוך שיכול להיות, אלא הוא מחייב אותך להגדיר מהי האיכות שאתה מבקש, ותחת האיכות הנתונה לרכוש בזול ביותר. עדיין, זה לא אומר שהציבור צריך לקבל שירות דרק. איפה יכולה להיות בעיה? כאשר המדינה קבעה רמת איכות נמוכה מדי, על חשבון האזרחים, בעצם.